מה שלומך אליאב? בסדר, מה קורה? בסדר, הצלחת לישון בלילה? לא, בגלל זה אני במשקפי שמש, העיניים שלי אדומות. למה אתה חושב שהודחת? וואי, איזה שאלה קשה. ככה זה שאתה במין משולש אהבה, זה דבר נראה לי לא טוב בסופו של דבר. הקשר עם בר הזיק לך? לא יודע אם הזיק, אבל הייתי יותר שם מאשר עם אליאב. התאהבת בה כמו שהתאהבה בך? נראה לי התשובה ידועה לכולם. אתה מתכוון לחכות לה? אני מתכוון לכבד אותה ולחכות. היית עושה משהו אחרת? לא. כל דבר שאני עושה בחיים אני לא מתחרט עליו. מי הזוכה שלך? מי הזוכה? מי אני רוצה או מי אני חושב שיזכה? מי אתה חושב? ומי היית רוצה? בתכלס, אני עדיין חושב שסכום כזה מגיע לאנשים שמתחילים את הדרך שלהם. אני רוצה שבר תזכה. אני חושב ש... מרינה. מרינה. יאללה.